אז היום היה יום מקסים, אפילו עלייה בטמפרטורות, נראה כמעט הזוי שמחר יהיה שונה לחלוטין, אבל יהיה שונה לחלוטין כבר במהלך הלילה, הרוחות יתחזקו לאורך מישור החוף, חוץ מזה אין איזה משהו דרמטי הלילה הזה, טמפרטורות 4-6 מעלות בערים, מתחילים להרגיש את הירידה בטמפרטורות, לאורך מישור החוף 10-12, בצפון הנגב 9 מעלות, באילת 11 מעלות, מחר הטמפרטורות כמעט לא משתנות, אבל הרוחות יהיו מאוד חזקות, דרומיות מערביות, בכל אזורי הארץ, יכולות להגיע אפילו ל-40 50 קילומטרים בשעה, ואנחנו נרגיש את הרוחות, כי מחר ממש נרגיש במהלך היום איך הכל משתנה. אתם רואים ברגע שהרוחות הרבה יותר חזקות, תראו את גובה הגלים, למעלה מ-6 מטרים גובה הגלים בים התיכון יכול להגיע מחר, והנה מזג האוויר שצפוי מחר. עכשיו זה מה שיהיה בסוף היום, זה יהיה מאוד מאוד הדרגתי, זה קודם כל יתחיל בצפון, הגשם מחר בשעות הבוקר, יותר מאוחר במהלך הבוקר סופות רעמים מוברקים בצפון, בשעות הצהריים, רק בצהריים זה יגיע לאזור המרכז, האזור המרכז לא יראה גשם בכלל עד שעות הצהריים, אבל כן נרגיש את הרוחות שמתחזקות. משעות הצהריים יתחיל לרדת שלג בערי הצפון, בשעות הערב יתחיל לרדת שלג באזור ערי המרכז. בכל אזורי המרכז, בירושלים יש לנו חלון הזדמנויות מצומצם של 3-4 שעות בשעות הערב, נרגיש את זה היטב. אלה הטמפרטורות המקסימום, הן כמובן תהיינה נמוכות יותר בשעות הערב, אלה הטמפרטורות הגבוהות ביותר במהלך היום. חשש משיטפונות, חשש מהצפות, יום סוער מחר, הנה התשקיף שלנו לימים הקרובים, מחר היום הסוער ביותר, לאחר מכן הכל נעלם ומתחמם לסוף השבוע.